כולם, בוקר טוב. היום יש לנו משימה חשבונית. אנחנו נתמקד במשימות בתוך הבית. אוקיי? אנחנו נסתכל בתוך הבית, נלך כולנו לטיול בבית, ונבדוק כמה דברים, נספור. אנחנו נכנסים לחדר השינה. בואו. אוקיי, בחדר השינה שלי, המשימה היא כזאת. כנסו לחדר השינה שלכם, ואספו את הנתונים הבאים. כמה מיטות בחדר? כמה יש פה? מיטה? אחת. כמה חלונות בחדר? חלון אחד. כמה זוגות נעליים יש? בואו נבדוק ונספור. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע. תשע זוגות נעליים. ומה עוד אנחנו צריכים לבדוק? כמה קריות על המיטה? בואו נראה. קרית אחת. אנחנו מסתכלים פה בדף וממלאים את המספרים המתאימים. שיהיה לכם בהצלחה. ביי.